We're very concerned about the dollar. What do you think will happen with it in the next year? How long have you been a business journalist? האמר האזרחי מדגם H3 הוא בהחלט גדול, אבל נוכחות שקשה להתעלם ממנו. סלקום ופלאפון משיקות במקביל את האייפון, הקהל הישראלי בהחלט חיכה למכשיר החדש הזה. לרגל חג פורים ופרסום דוחות אלביט מערכות ל-2008 התחפשה הבורסה לשדה הקרב הדיגיטלי. ערב טוב, ידידים טובים, אני רוצה לברך את כולכם. The marriage of modern weapons to ancient hatreds. אנחנו נמצאים בין ים המלח לערד בקידוח צוק תמרור 4. מאחורי ניתן לראות את הלהבה שמסלקת את עודפי הגז שנתגלו בקידוח. חלק מהממשלה רואה את עצמה באופוזיציה כבר היום. הצעתי לאוצר שהם ייתנו לנו את היכולת לפקח על השכר באוצר, אז אני אתן להם את היכולת לפקח על השכר שלנו. השופטת ורדה השייח בבית המשפט המחוזי בתל אביב החליטה היום לדחות ל-20 בדצמבר את ההכרעה בעניין חובות אפריקה ישראל. אתה מטריד אותי, אתה גנבת לי את הלחם מהבצד שלי, שדדת לי הכל! אני חושב על הרגע שהאדם מצא את הפתק של אדם שניסה להתאבד. זה כבר הפך למסורת. במקביל לוועידה התקיימה בחוץ ועידת העשוקים החמישית. הפגנת מחאה של תנועות הנוער וארגונים חברתיים. כאן בוועידת ישראל לעסקים מתח היום יושב ראש ההסתדרות עופר עיני ביקורת. אנחנו לא ניתן שתהיה ועדה שתטפל בכספי החוסכים. I was wondering what happened to that monk. Did he lose his pension funds? He's understanding that now he really needs to lead without a title. Only. A kid.